שלום לכם. ברוכים הבאים לוועידה השנייה לתכנון פיננסי. נו, מה אתם אומרים על הדירה? נחמדה, לא? חדשה לגמרי. אני? לא. אני לא הולך לגור כאן. אשתי ואני קנינו אותה בשביל הבן. כמה ילתה? עזבו. העיקר שקנינו. מתי קנינו? את האמת? סגרנו ממש לפני 5 דקות. ותענוג לעשות איתך עסקים. בשעה טובה. הרגע הלך המתווך. אני חייב להתקשר לבן. עד הרגע האחרון הוא לא האמין שזה באמת יקרה. עוד שירות של בנק הפועלים. מכירים? ככה אתה יכול לדעת כל הזמן מה עושה הכסף שלך. תראו מה זה. המניה רק עולה. ידעתי שזה מה שיקרה. כבר לפני 2 חודשים, כשדיברתי עם היועץ שלי בבנק הפועלים, אמרתי לו שזה מה שיקרה. מזל שגם אמרתי לו אז שבשום פנים ואופן לא נמכור. אלי, חייבים למכור. אני אומר לך, בוא נמכור. ברור שאני סומך עליך. עד עכשיו עשית בשבילי ניסים ונפלאות, באמת. מעל ומעבר. אבל עכשיו אולי הגיע הזמן למכור. טוב. אני מקבל את ההמלצה שלך אחרי שהסברת, זה נשמע הגיוני. ברור שאני איתך אחרי הכל, אנחנו לא מכירים מהיום. כמה זמן עבר? בטח משהו כמו 3 שנים. זהו, יצאנו לדרך. כרגע, היועץ עוזר לי לגבש את מדיניות ההשקעה שלי. ממש עכשיו הוא בונה לי תמעיל השקעה שמותאם לצרכים שלי. הנה תראו. התיק שלי מורכב ממוצרים שונים שבחרתי, בעזרת היועץ ובעזרת מערכות שונות שעמדו לרשותו. הנה למשל מערכת הסופר פאנד שמדרגת את הקרנות הקיימות בשוק ומתאימה אותן למדיניות ההשקעה שלי. ככה, היועץ יכול להמחיש ויזואלית את התפלגות ההשקעות שלי. האמת, יש כל כך הרבה דברים שלמדתי בשעתיים האחרונות. מבולבלים? גם אני. בינינו, אין לי מושג בשוק ההון, אבל אני מבין שמיד היועץ ייתן לי סקירה שתעשה קצת סדר בבלגן. נו, נראה. בכל מקרה, לפני זה, וכדי לבנות בשבילי את התיק שהכי מתאים לי, הציגו לי את מערכת האדוויזור, ושאלו אותי מספר שאלות כדי להבין מהם צרכי ההשקעה שלי ומה המאפיינים שלי כמשקיע. כמו למשל, לאיזו מטרה אני מתכנן את ההשקעה? מהי רמת הנזילות שחשובה לי? כמה אני מוכן לקחת סיכונים, וגם לכמה זמן אני מתכנן את ההשקעה. בוא נראה לכמה זמן. אני יודע, בוא נגיד 2. טוב, אז עברו קצת יותר מ2. אתם יודעים, הזמן עובר מהר כשמרוצים. אבל אפשר לומר בוודאות שהפגישה עם היועץ הייתה הדבר הכי טוב שקרה לכסף שלי. אגב, גם אתם אם תרצו, תוכלו להיפגש עם אחד היועצים של הבנק, כאן במתחם היועצים. מתי? אפילו בעוד 2. ברוכים הבאים לוועידה השנייה לתכנון פיננסי של בנק הפועלים. אנו שמחים שבאתם. מחכה לכם כאן עולם שלם של ידע. אנו יועצי השקעות נלווה ונדריך אתכם. ונציג בפניכם כלים וידע פיננסי. בעזרתנו, תוכלו לתכנן טוב יותר את צעדיכם בשוק ההון. תהנו, אנחנו כאן בשבילכם.